אז מה קורה אנשים? כאן קיינוקסימס, וכן כמו שאתם רואים, סוף סוף הצלחתי איכשהו לסדר את הקטע הזה שרואים את הזה והמצלמה כאילו מתוך הטלפון, ועכשיו אמורים כבר לראות את זה נורמלי. כן, זה נראה לי די טוב עכשיו, תרשמו לי בתגובות אם זה טוב, אבל זה לא כאילו ממש. בינתיים נראה אם תאהבו את זה, אז פשוט תרשמו לי אם אתם לא אוהבים, תגיבו לי בתגובות. אני לא אוהב את זה, או אוהבת כתוב. אז בעצם היום הכנתי סוג של לגו כמו שאתם יכולים לראות כאן. קודם כל נתחיל את זה, הלגו בעצם קיבלתי השראה מחבילות חדשות שיצאו של לגו, שזה בעצם כאלו חליפות מגניבות ששמים על הגוף של השוטרים, שהם בעצם קראו לכאלה מהדורות סקאי פוליס, כן, משטרת שמיים בעצם. אז עכשיו בעצם אני הולך להראות לכם את הכל. אוקיי, אז בעצם בואו ונתחיל כמובן מהרכב המגניב, כי איך לא. אז ככה זה בעצם זה נראה. כן, אני יודע שהוא לא נראה כזה טוב, אבל עדיין, הנה ככה אז בעצם נראה. יש לנו כאן את השותף שלו שנתלה כאן. את הרעיון הזה קיבלתי מהאנימציה, שיהיה את החלק הזה. ככה בעצם הוא כאילו נתלה. דרך אגב, ככה הוא נראה. אוקיי. כרגע אחד. אוקיי. טוב, אז בעצם אחר כך יש לנו גם את הקדימה, שימו לב גם כן פה השקעתי. וואי, סליחה, רק רגע אחד. אוקיי, זהו זה. טוב, אז ופה יש לנו כאן את כל הגלגלים האלה, שימו לב, סידרתי אותם בכזאת צורה. אוקיי, ועכשיו כאן יש כזה כיסוי, שאותו יראה קצת יותר טוב. וכמובן אחלה של תא נהג, שימו לב, האיש בדיוק נכנס לבפנים. בעצם רציתי האמת היא שכל האוטו לידם, אבל זה לא כזה עבר. טוב, ועכשיו בעצם בואו ונעבור לאופנוע. אוקיי, אז האופנוע בעצם נראה ככה. את האופנוע ניסיתי לשים גם את זה, שזה בעצם יכול לעזור לשוטר לשים את החליפה. יש לי כאילו כזה, רק שזה בלתי נראה כזה, שקוף, אבל לא מצאתי את זה, אז נאלצתי להסתפק בזה. אז כן, בעצם ככה האופנוע זה נראה, יש כאן כמו איזשהו סוג של, שימו לב ממש כאן, רק רגע אחד, אני אסביר את זה. שימו לב שבדיוק כאן, זה כמו סוג של מיקרופון כזה, שככה גם אפשר להזיז. ואז האיש בעצם מדבר, נניח, ועכשיו בעצם בואו ונראה לכם איך עובד הסקאי פוליס הזה. בעצם אנחנו לוקחים את החלק הזה, שימו לב שככה הוא בעצם נתלה, ולוקחים את זה. עכשיו מה שאנחנו עושים, יש לנו הרי את זה, מוציאים לשוטר, רק רגע אחד, מוציאים את הראש של השוטר, ושמים לו את זה כאן. שימו לב שזה גם מקצה לו את העניבה, שככה זה בעצם גורם לו לראות יותר מגניב, נעשה לו את הפרצוף מאושר. ועכשיו בעצם שמים לו כאן את הקסדה הזאתי, אוקיי, וכמובן שלבסוף יש לנו גם כן את זה. אוקיי, וזהו זה. אז ככה זה בעצם נראה לכם, וזה די טוב, כאילו, ובואו ונראה לכם. אוקיי. ככה הוא שתיהם בעצם עושים, ונניח שעכשיו הוא עלה על האופנוע, והאופנוע לא מספיק מהר, לוקח את החליפה, ופשוט מתחיל לעוף לכיוונם, ועוצר, וכן, ככה הוא פשוט יתפוס אותם. משהו שנורא רציתי להוסיף כאן זה הזיקים, אבל לצערי אין לי כאלה. דרך אגב, יש גם כמה לגויים שאני הזמנתי, הם יגיעו, ייקח עוד כמה זמן עד שהם יגיעו, אבל בכל מקרה רציתי להודיע לכם על זה. ועכשיו בעצם, כן, זהו, אז זה כל הסרטון, אני ממש מקווה שנהנתם גם מהצורת צילום החדשה. ואם אתם רוצים שאני גם מראה לכם מתישהו איך להרכיב את זה, תרשמו לי בתגובות, למרות שבינינו לא באמת תעשה את זה, כן? וכן, אז זהו, זה כל הסרטון, אני ממש מקווה שנהנתם. אם אהבתם, תנו בלייק בגלל שהשוטר לגו הזה אמר, וזהו, אז יאללה.